חברת הכנסת רות וסרמן לנדה. שלום נדב. כחול לבן, שלום. את חברת כנסת יחסית חדשה. יחסית, כבר לא כל כך יחסית בימינו. חברת כנסת שנכנסה לכנסת, עזבה אחרי יומיים את הכנסת. ארבעה ימים. הבדל של 100%. ואז חזרת שוב פעם לכנסת. זה כמובן קורה בגלל ההתפטרויות של חברי כנסת שרים מכחול לבן, שאת נכנסת לכאן במקומם. בואי אז נכיר אותך, שהצופים שלנו יכירו מי חברת הכנסת רות וסרמן לנדה. שמי רות וסרמן לנדה, אני שרתתי בקהיר 3 שנים, לבד, יהודיה, אשכנזיה, ישראלית, אישה, היום יום האישה הבינלאומי וזה רלוונטי מאוד. אני שרתתי כיועצת של הנשיא שמעון פרס, זכרו לברכה, 10 שנים סגנית סמנכלית למעשה במרכז השלטון המקומי, אחראית על כל הזירה הבינלאומית. המון המון שנים עסקתי בחברה הערבית גם מבחינה התנדבותית, ביצירת מנגנוני צמיחה בני קיימה. כתבתי למעלה משנה עד שנכנסתי לכנסת טור קבוע על החברה הערבית בישראל, במעריב, מאוד מאוד פעילה בכלל גם בגיאו-אסטרטגיה ובפרשנויות שקשורות לעולם הערבי, כן. גם מול מדינות המפרץ. ובאופן כללי, מכיוון שאני עליתי ארצה לבד בגיל 17 מדרום אפריקה, אני רואה שהעיניים שלך מופתעות, זה לא כל כך ככה מוכר, מסתכלת על החשיבות של גם העם היהודי והחיבור שלו למדינת ישראל, וגם, אתה יודע, בתור חולניקית, חשוב לי לומר עוד ככה מילה קטנה. השיח הרי בציבור הישראלי הוא מאוד אגרסיבי ומאוד קשה. טיפה יותר דרך ארץ, טיפה פחות לצעוק, עדיין אפשר להשיג את אותם הישגים. העדינות היא לא חולשה. הייתי אומר שזה מתכתב עם יושב ראש המפלגה שלך בני גנץ. לגמרי, והדרך אבל שלו. לא רק זה, באופן כללי, הישגים ניתן להשיג גם בדרך ארץ. ואני אומרת, חורבן בית ראשון וחורבן בית שני היה בגלל שנאה. מגיע לנו, לכל מדינת ישראל, לכל האזרחים פה, לראות מנהיגות שהיא עם דרך ארץ. לא תמיד כל הכלים יכולים להיות על השולחן, אבל אני אומרת, אם ישר ניגשים לכלי החמור ביותר, מהרגע הראשון אתה קילית למעשה את ארגז הכלים שלך בלי כן. לנהל תהליך. זה משהו שמלמדים אותך לא לעשות בהרווארד. למדתי שם מסע ומתן בבית הספר על שם קנדי, ואני מנסה, וכמה שזה נשמע מפליא, בכנסת עדיין זה אפשרי, אם מאוד רוצים. אז את יודעת, הכרת לנו ממש על קצה המזלג. על קצה המזלג, כן. ואת נכנסת בתקופה של תקופת בחירות, מערכת בחירות. הכנסת לא כל כך מתפקד, למרות שצריך לומר שבמערכת הבחירות הנוכחית, הכנסת הזו פעילה מאוד. מאוד, יש המון ועדות חירום. מה את מנסה לעשות בתקופה הקצרה הזו שאת חברה הכנסת? לא בטוח שתיכנסי לכאן בעתיד, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל איך את מנצלת את מסגרת הזמן הזו? קודם כל, אין את כל הכלים הפרלמנטריים. אתה לא יכול להגיש הצעות חוק כן. וכיוצא בזה. עם זאת, אני ב9 ועדות כנסת, קוראת את כל החומרים, מתעמקת בכל הנושאים, אכפת לי ומשתדלת להיות נוכחת ולהצביע בכל מה שרק אפשר. למשל, מליאת הכנסת בשבוע שעבר התכנסה כדי לאשר את קצבת הנכים, סוף סוף, לא מספיק, אבל עדיין, היה לי מאוד מאוד חשוב להישאר, למרות שזה נדחה ונדחה ונדחה ונדחה, כי זה דבר שהוא מאוד חשוב חברתית. עוד דברים שאני באמת שמה עליהם דגש, בין היתר זה הנושא של האלימות והפשיעה בחברה הערבית. שלחתי מכתב ועוד מכתב ליושב ראש הוועדה למיגור אלימות בכנסת. מנסור עבאס. צריך לומר, אם דיברנו שבוע שעבר מליאת הכנסת, היה דיון בדיוק על זה, על הנושא. בדיוק, וגם אני עליתי לדבר על דוכן הכנסת, ובאמת זה לא מראה כל כך נפוץ לראות בחורה יהודייה, חברת כנסת יהודיה שמדברת על הנושאים האלה, אבל זה בנפשי וזה בדמי. ואני אומרת, 22% מהאוכלוסייה במדינת ישראל סובלת מפשיעה ואלימות פשוט מטורפים. זה עבר מזמן את הגבול של הטעם הטוב. זה בתוך
המדינה. זה לא שהמדינה שלנו כל כך גדולה והדבר הזה אינו זולג למקומות אחרים. זה משהו שהוא ממש מעלה סימני שאלה על משילות וחייב טיפול הוליסטי, קומפריהנסיבי, בחינוך. בחינוך בלתי פורמלי, באנישה, החמרת האנישה, על החזקה בנשק בלתי חוקי, המון דברים ביחד, ולא רק עוד תחנות משטרה, שגם זה חשוב. כן, ראיתי אותך בשבוע שעבר, מבקרת באום אל-פחם, אחרי אותה הפגנה כן. גדולה שהייתה שם, כן. עם האלימות כלפי חבר הכנסת יוסף ג'בארין. כן. הם בחברה הערבית אומרים, כמו שאת הזכרת כרגע, מקימים כאן תחנות משטרה, והשוטרים למעשה הם בעלים להיות, מגיעים להיות כאן בעלי הבית, הם לא באים באמת לפתור את הבעיה. מאוד פשוט. המשטרה היא רק חלק מהמשוואה. אם מצביעים על השוטרים כמי שיביא את פתרון הקסם, זה פשוט לא יקרה. חייבים מנהיגות בחברה הערבית גם מבחינת ראשי רשויות ואנשי הדת. כמו שאמרתי לפני רגע, חינוך, חינוך בלתי פורמלי, החמרת ענישה אם בן אדם מחזיק בנשק בלתי חוקי, שעולה 60 אלף שקל בשוק השחור, והוא נכנס במקרה הכי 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 גרוע, לתשעה חודשים בכלא ועבודות שירות, ההרתעה היא אפס. זו פשוט בדיחה. גם האיטיות של מערכת המשפט, העומס המטורף שמערכת המשפט נמצאת... את חברת קואליציה, בכל לבן היא חלק מהממשלה. אז עכשיו יש 150 מיליון שקלים שבעצם מוקצבים להקמת תחנות משטרה ברשויות מקומיות ערביות, 100 מיליון שקלים, 50 מיליון שקלים לאיסוף נשק בלתי חוקי, אבל זה לא מספיק. כן. צריך לכנס את הוועדה למיגור אלימות בכנסת, בראשותו של עבאס מנסור, כן. מנסור עבאס, ובעצם לדבר יחד עם אנשי דת וגם אנשים שהם מסתכלים עליהם בחברה הערבית כעל דוגמה. אז בואי נדבר על החברים, חברי הכנסת, אלו לא, שצריכים להפת, לא. דווקא לא דיברתי על לא, חברי כנסת יודע, ערבים. אני יודע, אבל אני דווקא רוצה לדבר עליהם. למשל, שחקני כדורגל, שחקנים, כן. אנשים שהגיעו, גם אנשים בעלי תפקידים אבל בכירים בחברה. אבל אני דווקא רוצה לדבר עליהם, על החברי כנסת. בשמחה. כי בסופו של דבר, הציבור הערבי, אותו ציבור שסובל מהפשיעה הזו, בוחר לכאן את הנציגים, את הרשימה המשותפת. והם בוחרים באופן טבעי להיות לך. לשבת על הגדר, להיות חלק מהאופוזיציה, לא. ולא לנסות להזיז עניינים. בא מנסור עבאס, אומר, אני עוזב את העניין הזה, אני רץ מפלגה עצמאית, ואני רוצה להיות חלק מממשלה, מקואליציה עתידית, שמאל ימין, שתטפל במיגור של הפשיעה הערבית. אני קטונתי מלתת ציונים לחברי כנסת אחרים. חברי כנסת ערבים גם פועלים, כל אחד בדרך שלו, באופן שלו, לא אני השופט או השופטת של אותם לא חברי נכון כנסת. לאורך כל השנים? אני באתי, אלוהים נתן לי מתנה לזמן קצוב, אני באתי לעבוד מהבוקר עד הלילה, ואלוהים הוא עדי, לעשות את המקסימום, ולעשות כמה שרק אפשר כדי לפעול למיגור הדבר המטורף הזה כן. שמשתולל בחברה הערבית. להיפגש עם מפקדים במשטרה, להפגיש בין צעירים בחברה הערבית לבין שוטרים, הרי הרבה פעמים אין אפילו הידברות. יותר חבר'ה מהחברה הערבית צריכים להיות גם במגב, גם במשטרה, כדי שבאמת תהיה הבנה יותר של התרבות, של המנטליות, של המנהגים. אבל לא רק, המערכת כולה, וזה בידי ראש הממשלה, צריכה להירתם ולהתגייס על כל משרדי הממשלה וכל הגופים של המדינה, כדי לתת פתרון לדבר הזה, שהוא אוכל יצא לך לדבר לא עם רק בני את החברה גנץ הערבית, הזה? בוודאי, לא רק זה, אנחנו ישבנו מול מאות צעירים לפני מספר ימים בודדים בחברה הערבית, ודיברנו כמעט אך ורק על הנושא הזה. הם שותפים לדעה שלי, הצעירים האלה. צריך לרתום את כל משרדי הממשלה ואת כל גופי הממשלה, כמו שבזמנו ראש הממשלה המנוח שרון עשה בלוד, אז אמנם לוד קטנה יותר, זה מיקרוקוזמוס של המדינה כולה, אבל במקרה הזה אם לא נטפל בבעיה הזו של החברה הערבית, זאת תהפוך להיות וכבר הופכת להיות בעיה של החברה הישראלית כולה. ופה אני חוזרת ברשותך רק למסר הבאמת שאני רוצה להוציא אותו מהקרביים. השיח, הרי אלימות, היא לא תולדה מאוויר. אלימות היא אלימות היא אלימות נגד נשים, בשיח, בכבישים. חלס, חלס. כן.
על אנחנו חייבים לנשום דרך ארץ, זה לא, זו לא חולשה. איך את מגיעה לחיבור הזה עם החברה הערבית? מאיפה זה מגיע? אז קודם כל שירתתי במצרים 3 שנים, למדתי ערבית, ממצב שבאמת לא ידעתי שעות א' זה קו, ועד מצב ש... אם אני אפתח את הפה ואדבר, אני נשמעת כמו מצריה בלונדינית אמנם, אבל באמת איזושהי אהבה לתרבות המאוד מיוחדת וגם לשפה. היה לי מאוד חשוב במשרד החוץ להתעקש לשרת במדינה שהיא אסטרטגית עבור ישראל, כמי שעלתה לארץ, כמי שעושה מילואים, כמי שגרה בלוד מתוך ציונות ואמונה, כמי שבאמת מאמינה במדינה הזאת. זאת לא סתם מדינה. זו המדינה של העמיות היהודית באשר היא, ה-peoplehood, וככזו אנחנו חייבים לשמור עליה ועל דרך הארץ בתוכה בעיניי. בואי נדבר על יום האישה שמציינים אותו, דיברת אני... על השיח, אז אנחנו רואים אותך, אישה מאוד חזקה, אישה שעשתה דבר או שתיים ככה תודה. בצניות לאורך החיים. ומגיעה לכאן לכנסת, ואת שומעת את השיח סביב נשים. את רואה את השנה האחרונה, שנת הקורונה, במשפחות היו סגורות בבית, והסיר לחץ הזה התפוצץ. ראינו מקרים משירה איסקוב ועד... דיאנה רז. דיאנה רז, דיאנה דדייב. הרבה מקרים שאנחנו רואים, משפחות שעל פניו נראים נורמטיביות, אבל עדיין, בשנת 2021, יש יחס כלפי נשים שהוא פשוט בלתי נתפס. קודם כל, כבן אדם שמאמין שצריך לכבד אדם באשר הוא, על אחת כמה וכמה אישה, אני יכולה לומר שכמי שביקרה אצל ההורים של דיאנה רז, הכאב הוא בלתי נתפס, הוא בלתי אפשרי. הוא עומד בגרון ואין מילים, אין מילים לנחם, אין מילים לתאר. אני הייתי דווקא רוצה... לא רק לומר, כי זה ברור שאלימות נגד נשים היא בלתי מתקבלת על הדעת. זה באמת ביטוי של חולשה נוראית. אלא דווקא לדבר על העוצמה הזו, על העובדה שדרך ארץ ועדינות זו לא חולשה. ודרכה עם נחישות אפשר להשיג עולם. תראה למשל מה קרה בקורונה. תראה איזה ראשות ממשלה השיגו הישגים מדהימים ומריבים במדינות עבור התושבים שלהם, נשים. אני הייתי אומרת שדווקא נשים יכולות לפרוח מתוך המקום שלא להידמות לאגרסיביות, לצועקות, אלא להיות מה שהן. אגרסיביות, אגרסיביות, עדינות, עדינות. אתה מה שאתה באשר אתה, בצלמו של אלוהים. ולכן כל אדם, אדם באשר הוא, הכבוד הוא דבר ברור מאליו. כן, כשאנחנו מדברים שוב על יום האישה, זה משהו שצריך לדבר עליו כל הזמן, אבל ביום הזה מדברים, ורואים את הייצוג של נשים בישראל, כאן בפרלמנט. הייצוג לא מספיק. רואים את הייצוג בממשלה. אני אתן לך דוגמה, איחוד האמירויות, 50% מהנשים בפרלמנט, באיחוד האמירויות, נשים. אצלנו זה 25%, 100% הבדל. שצריך לומר, דמוגרפית, נשים בישראל לדעתי 51%. בדיוק. יש מקום לשיפור בלי שום ספק, וחובה לעבוד על זה. פנינה תמנו שאתה, שרה, למשל, הציעה ש-50% מהשרות במדינת ישראל תהיינה נשים. אני בעד. את בעד, אבל שוב, אני חוזר... בוודאי. יושב ראש המפלגה... שלכן, שלך ושפנינה תמנו שאתה לא מינה, עושה את הדבר הזה. מינה נשים, שרות, ללא ספק, אי אפשר לקחת את זה ממנו. השרה לתיירות, השרה לקליטה. כן, אבל לא 50%. בסדר, הוא עשה, מינה המון נשים. וכחול לבן הגדולה שהיית שותפה אליה, ראינו בעשירייה הראשונה כמעט. אבל עכשיו אתה מסתכל על כחול לבן, המון נשים. אז זה השינוי של כחול לבן חדשה? נשים חזקות, נשים טובות, נשים ערכיות. אני שמה דגש, וזה לא רק בכחול לבן, יש נשים ערכיות במפלגות אחרות. אני אומרת, נשים זה כוח, למה לא למנף אותו? כן, בואי נדבר על קצת פוליטיקה. כחול לבן, קצת צריך לומר, מתוששת בסקרים, עומדת על 6 מנדטים, אחרי שהיא דשדשה על אחוז החסימה. אבל צריך תמיד לזכור שזה רק סקרים. ראינו מה קרה לימין החדש ברשות נפתלי בנט. היה 6-8 ולא עבר את אחוז החסימה. ונדמה שביניכם לבין העבודה מתנהל קרב של... אני חושבת שהקרב הוא חד צדדי. מצביעים.
אני חושבת שהקרב הוא חד צדדי, לא מדובר על אותם מצביעים. מהצד שלכם אליהם? רבים מהבוחרים של מפלגת העבודה, כמובן לא מהצד שלנו, אנחנו לא נלחמים. שמעתי את בני גנץ מדבר על ה... אני יכולה לומר דבר כזה, רבים מהאנשים שהצביעו שנים רבות למפלגת העבודה, כן בחרו לאחרונה לעבור לכחול לבן, שזה דבר לגיטימי בדמוקרטיה. אנחנו מקבלים אותם כמובן בזרועות פתוחות ושמחים על ההצטרפות הזאת, לא חותרים נגד אף אחד, ואנחנו באמת מאמינים שבערכיות שלנו, בעובדה שאנחנו משמשים כבלם, כמאזן בממשלה הנוכחית בהמון תהליכים, והיום כחברת כנסת בתשע ועדות בכנסת, אני גם חווה את זה מקרוב, ממש על בשרי, המשמעות של הדבר הזה הוא חשוב, והעובדה שכן ייכנס לכנסת הבאה היא קריטית לדמוקרטיה הישראלית. ואם זה לא יקרה, ואנחנו נראה יקרה. שזה ככה מדשדש, לא עדיף לפרוש יקרה. עוד חס שבועיים וחלילה. הבחירות. זה יקרה. אין לנו שום ספק בזה, גם בסקרים פנימיים, גם בסקרים לפרוש? חיצוניים. אני לא דוברת של מרץ, אני לא, מעדיפה שהם ידברו בשם עצמם. בתור מישהי שיש לך רוצה להחליף את בשם הממשלה. בשם עצמם. אני לא יכולה להיות פרשנית פוליטית של מרץ. אני כן יוכל לומר לך מבחינתי, מבחינת כחול לבן, אין לנו ספק שאנחנו נעבור את אחוז החסימה. ההפך, כמו שאתה אמרת, הסקרים גם מצביעים על זה, וגם ישנה התחזקות בשטח, גם כמי שנמצאת בשטח ומרגישה, באנשים מרגישים את הדבר הזה. כמובן לא מדובר על 200 מנדטים, אבל מצד שני, יש תחושה של הכרה בטוב ובתפקיד החיוני שכחול לבן מבצעת בתוך הממשלה הנוכחית. אוקיי. טוב, שבועיים בדיוק לבחירות צריך לומר, ויש לכם הרבה עבודה לעשות אינשאללה. כדי לעבור את אחוז החסימה מהצד הגבוה עובדים, שלו. עובדים קשה, עובדים קשה, למען הציבור מגיע לו. חברת הכנסת רות וסרמן לנדה, יש כחול לבן, תודה נדב, רבה. נדב, תודה רבה לך.